ביצה דף מ׳ אשור מתחיל בעזרת השם במשנה שבסוף הדף הקודם. אומרת המשנה, מי שהויו פרויסוב בעיר החרס. הוא גר בעיר מסוימת, פירותיו מופקדים בעיר אחרת שהיא מחוץ לתחום עירו. והוא לא עירב עירוב תחומין, אז הוא לא יכול להגיע על פירותיו באמצע יום טב. אבל ועירבו בני אויסו עיר, לא הביא אצלם מפרויסוב. הם כן עשו עירוב, הם יכולים להגיע לעירו באמצע יום טב, רוצים להביא איתם פירות שלו? לא יביאו לוי. כי פירותיו יש להם את התחום שלו, של בעלים של הפירות, וכיוון שזה מחוץ לתחומו, אז כמו שהוא עצמו, אם היה יוצא באמצע היום את המחוץ לתחום, מה לך? אדם שיוצא מחוץ לתחום אין לו ילד על אדמס, אז גם פירותיו שנמצאים מחוץ לתחומו ומקבלים את תחומו, אסור להזיז אותם ממקומם, אסור להביא אותם אליו. אבל ואם עירב הוא, הוא כן עשה עירוב תחומין, ללכת אל העיר, שם פירותיו מופקדים, פירויס אוף קומויו, אז כמו שהוא מותר לו ללכת שם אל העיר ולחזור, אז גם פירותיו אפשר להביא אותם אליו, אל עירו. עוד הלכה, מי שזימן אצלו אורחים, בעיר אחרת הם עשו עירוב, שיוכלו להגיע אליו באמצע יום טבע. עכשיו הוא מכבד אותם באוכל, נותן להם בסעודה, לא ילכו ביודו מונויס. הם רוצים לקחת איתם הביתה, שיהיה להם לסעודת הלילה. אסור להם, כיוון שהמנות האלו היו בכניסת היום ברשותו של בעל הבית, והוא עצמו לא עשה עירוב ללכת לעירם של אורחיו, אז כמו שלא אסור ללכת לשם, גם פירותיו אסור להליך לשם, לכן אסור להם לקחת הביתה מנות. אלא אם כן זיקו לאמונו יסייהם ערב יום טב הרי ההלכה היא שזוכין לאודם אדם שלא יהיה בפונוב, ולכן אם בערב יום טב הוא הלך לאדם ואמר לו, תיקח את המנות האלו שאני מייעדתי לאורחים שלי, תעשה בהם קניין לאורחים שלי. אז זאת אומרת שלפני יום טב הם כבר היו שייכים לאורחים. אז יש להם את התחום שלהם ולכן מותר להם לקחת את זה הביתה כמו שלהם מותר ללכת. גם האוכל מותר להוביל אותו לשם כיוון שזה כבר היה ברשותם לפני כניסת היום. בביאה גימורי יתמא, המפקיד כתפי אצל חברוי. מגיע יום טב. איזה דין יש לפירות האלו? רב עומא כרגלי מי שהפקידו לו יש להם את התחום. של השוימר, לא של בעל הבית. ושמואל עומע כרגליה מפקיד, אי, יש להם את התחום של בעל הבית, ורק היכן שבעל הבית מותר לו ללכת, שם מותר להוביל את הפירות. הוא מברר רק לגימור אלי מירב ושמואל דאזו לטעמיו. המחלוקת כאן, זה לשיטתם מחלוקת אחרת שכבר נחלקו בה, בגימור בבקאמי. שם בגימור למדנו, יש משנה בגימור בבקאמי. אדם הכניס פירותיו, או גדרותיו, או שורו, לחצור חברו. והם הזיקו את השור למשל של חברו, אז הוא חייב, הוא הכניס את זה בלי רשות. כמו כן, אם השור של, של הבעל החצר אכל את הפירות למשל, אז הוא פטור, מי ביקש לך להכניס לכאן? מסיימת שם המשנה, אם יכניס ברשוז בלחוצר. הוא שואל את בלחוצר, אני יכול להכניס לכאן את הפירות שלי? ובלחוצר לא שמר על הפירות, ושורו אכל את הפירות, חייב. למה החכמים מסברים שברגע שהוא אומר לו אתה יכול להכניס, הוא מתכוון לקבל שמירה על הפירות, או הדין שור, כלים, כל מה שהוא מכניס. רבי יאמר, לא לו מנחי בת שכבל עליו בעל הביס לשמו. כשאני אומר לאדם אתה יכול להכניס לחצרי, אני מתכוון לומר תכניס ואתה תשב אתה ותשמור, לא שאני אשמור, אלא אם כן אני אומר אני מקבל עליי שמירה. עכשיו כך, מה ההלכה במחלוקת הזו, ואומר רבו נאום הרב הלכה דברי חכמים, ושמואל אמר הלכה רבי. אז בוא נאמר עכשיו לימה רב דומה כרבונו. אז כמו שרב סובר כחכו ממשלם, כמו שחכו ממסוברים, שברגע שאדם אומר תכניס, הוא מתכוון לקבל עליו שמירה, אז כמו כן כשאדם מקבל שמיר על פירות, זה נכנס לגמרי לרשותו שהפירות האלה מקבלים את התחום שלו ולא של... לא את תחומו של בעל הבית. הוא שמואל דומה כרבי, שאני אומר לאדם אתה יכול להכניס, אני לא מקבל עליי שמירה, אז גם כשאני מקבל שמירה על פירות, הם לא עד כדי כך בשליטתי שיהיה להם את התחום שלי, אלא זה נשאר בתחומו של בעל הבית. כך מנסה הגימור לומר, דוחה הגימור ללא. רומא לוך רב, רב יאמר לך, ענו דאמרא אפילו לרבי, את ההלכה כאן. עד כאן לקומה רבי יוסר מדבסתומה לקוביל אלינטירוסי. אדם אומר, תכניס, הוא לא מתכוון שאני אשמור על זה, אתה יכול לשבת כאן ולשמור על זה. אבל לא קוביל אלינטירוסי. אבל כשאדם כן מקבל שמירה על פירות, אז זה נכנס לגמרי בשליטתו, וגם התחום שלהם נקבע לפי תחומו של השויימר. ושמואל אמר, אנו דאמר אפילו לרבונו עד כאן לכאמר רבונו נוסום, אלו כשאני בא לבעל חוצה אני אומר לו, אני יכול להכניס לכאן את הפירות שלי? והוא אומר לי כן. אז חכוי אומרים שברגע שהוא אומר לי כן, הוא מתכוון לומר, אני אשמור על זה. אז ודאי שאני מסכים שאתה תהיה שויימר, דניחא אל ללאיניש אל דניקום תירא בשוסה דבעל חוצה. אם מכניס שור שלו, אז הוא רוצה, אוהדים פירות. שבעל החוצר הוא באמת יקבל עליו שמירה, די מאז יכללם החייב שאם השור עכשיו יזיק את בעל החוצר, הוא לא יתחייב. והוא עדין, אם יזיקו אותו, אז בעל החוצר יצטרך לשלם זאת. אבל לא חי, כשאני מפקיד אצל חברי פירות, אני רוצה שייכנס לרשותו גם לעניין התחום, ואני לא יוכל להוביל את הפירות להיכן שאני יכול ללכת, מניחא לליניש דילי קומפיירה בשוסי לחברי לא, עד כדי כך הוא לא נותן לו שליטה על הפירות. אז הגיבורן נשארת שאין קשר משתי המחלוקות. דהיינו, המחלוקס ורבו ושמואל שם, המלוך הכרמי וכרחומים, המחלוקס כאן, האם הפירות כרג להניף כדורק על המפקיד, אין קשר משתי המחלוקס. נאן, מקשה הגימורה על רב במשנתנו. מה למדנו במשנה? שאם אדם יש לו פירות שמופקדים בעיר אחרת אצל שוימר, אז ואם עירבו, אם הוא עשה עירוב בעל הבית, פירוי סוף קומוי ואפשר להוביל אליו את הפירות. ויהי אמרס, כמו שרבו ואומר כרגל מי שהפקידו אצלוי, כי עירבו מה מיהווה. הרי הפירות יש להם את הדין של התחום של השוימר, אבל לא של בעל הבית, אז מה המוישה בעל הבית עשה עירוב? עומר אבוני עמרי ברעב, בני הישיבה, נו, כגון שייכד לקרן זוביס. שם מדובר שהפירות היו מופקדים בעיר אחרת אצל אדם שבעל הבית ייגע מהפירות, והוא אמר לו אני יכול להניח אצלך את הפירות, הוא אמר קח את הזווית הזו, שם תשם את הפירות, הוא לא קיבל עליו שמירה. ולכן התחום שלהם זה התחום של בעל הבית, אבל אם הוא קיבל עליו שמירי אז יכול להיות, כמו שהרב אומר, שזה מקבל את הדין, את התחום של השוימו. תושמע, מה למד בהמשך? המישנה, מי שזימן אצלי אורחים, לא יליכו ביודע מונוס, אלא אם כן זיקו למונוסיהם ערב יום טבע. עכשיו, מה היה? הוא הלך לאדם, אמר, תעשה הגבוה, תעשה משיכת, תזכה בפירות האלו, במנות האלו, לאורחים שלי. עכשיו, הוא הכניס לחזרה הביתה, הוא שוימו שלהם. ויהי אמרס כרג למי שהפקידו אצלוי, כי זיקו להם על די אחא מאיהווה. הרי יש לזה ו... שוב את הדין של השויימר, והשויימר הוא בעל הבית, לא העורכים. או נהג עם הרוח הנאמיקים שזיקו להם על דיאחו, כמי שאיחד לקרן זו וזדומה. הוא לא מתכוון להיות שויימר שלהם, הוא מתכוון לעשות את זה בפינה מסוימת עבורם, ולכן אין לזה את הדין שלו, את התחום שלו, אלא התחום של העורכים. ויבוייסיימה. זיקו שייני. כאן משל מה הוא עשה את כל הדבר הזה שהוא הלך והוא זיכה להם כדי שיוכלו להוליך את הפירות את המנות אחר כך. דהיינו הוא רצה באמת שזה לא יהיה, הוא הכניס את זה לשליטתם ולא לשליטתו. באופן כזה גם רב מודה שזה מקבל את התחום של האורחים. מספר את הגמור רב חוני בר חנילואי, טולה ביסרי בעיבר דדשי. הוא התאכסן בבית, באכסניה בעיר המסוימת שהייתה חוץ לתחום של עירו. אבל הוא עשה עירוב תחומי כדי שבאמצע יום תב יוכל לחזור לעירו. עכשיו כך, הוא קנה בשר בערב יום תב, ותלו את זה על בריח הדלת. בבית האחסניה, במלון שהוא התאחסן. באמצע יום תב רוצה לקחת את הבשר, וללכת את הביתה, כי הוא עשה עירוב תחומי. עוסר לקמיד הרב אונו שאל אותו, האם מותר לו לקחת את הבשר ולהוליך אותו לביתו. עומר תלוי מי תלה את זה על בריח הדלת. אי אם אתה תלית את זה, זיל שקיל. אתה יכול לקחת את זה הביתה. ויהי נוטולולוך, אבל אם היא... בני האכסניה הם תלו את זה עבורך, לא יטישקו. עוד מעט נראה מה ההבדל. בקשה גימור, ויהי נוטולמי שוקין? אם הוא תלה את זה, הוא יכול לקחת את זה? וראבו נטל מדה רב אבי. ואומר רב כרג למי שהפקידו אצלו. כאן לכאורה, זה מונח בבית האכסניה, אז בעלי המלון הם שומרים על זה. אז זה מקבל את התחום שלהם, לא את התחום שלו. עונה גימורי שייני היברי דדשא, כיוון שתלו את זה במקום מסוים, דכמי שאירחל לוי קרן זו וזדומה, והם לא קיבלו על זה שמירה. עומא לרבילי לרב ואי אינו תולו לי, אם אין תלו את זה עבורו, לא אישו כאילו לא יכול לקחת את זה. זה נשאר ברשותם זה מקבל את התחום שלהם ולא את שלו. ועומא שמואל עמד לפני שתי דפים, שור של פאטום, הרי הוא כרג לכל אודום, כי הוא מכניס את זה לשליטתו של הקונה את זה ממנו, אז גם כאן ודאי, כיוון שמכרו לו את הב� עומא לראבינל רבה שהוא של בנוסח אחר, ויהיינו תולו לאלוהי שוקיל, ואומר רבי בר חון אמר רבי ירחון הלוך כרב דויסו, שאם יש רק רועה אחד בעיר, אז אפילו שהוא מסר את זה לרועה, באמצע יום טב, למדנו שזה מקבל את התחום של הרועה, כי כולם יודעים כבר לפני יום טב שוודאי ימסרו את זה לרועה הזה, אז גם כאן, הרי הוא תלו את זה עבורו, ודאי שזה ייכנס אליו, אז ודאי שזה מקבל את התחום שלו, גם אם הם תלו את זה. אומר לרבה של הרב כהנא הוא שואל בנוסח שלישי ויהי נוטולו לישוקיל ועותמנה בהיימה והקהילים כרגלה בעלי והוא הרי בעל הבית של הבשר הזה. אה, לא, זה בכלל לא הייתה שאלה בהילכס יום תביכס תחומים. זו הייתה שאלה ביורדיה. מה הייתה השאלה? אמרנו שרב שרבונה הוא תלמידו של רב. רב אומר בגימורי חולן בוסו שנתעלם מן העין אם יש לי חתיכת בשר שהתעלמה לי מן העין, לא הסתכלתי עליה כל הזמן, ואין לי סימן בה, אז אני חושש שהחליפו את זה בבשר אחר, בשר איננו, שאיננו כשר, ואסור לאכול את הבשר הזה. ממילא, רב חנבר חנילואי בא לשאול את רבוני, אני תלו את הבשר שם על בריחת הדלת, אני יכול לסמוך שלא יחליפו את הבשר, או לא, זה נאסר עלי כדין בוסו שנאסר עליה מן העין. ועכשיו כך, שיינר רב חנבר חנילואי דגברי רבו, הוא אדם גדול, יושב ולומד כל הזמן, ותוריד בשמייטה, הוא טרוט כל הזמן בלימוד. ואוכר קומלי, הוא ענה לו לא ככה וונה, אי את טוליס, אם אתה תלית את זה על בריח הדלת, יש כאן שתי דברים להקל, איסטלוך סימוני בגבי, ולמאס חס די די תמיניך, די תחמיני. יש שתי דברים, קודם כל, ייתכן שיש לך איזה סימן בזה, אם יש לך סימן, אין חשש שבו שנסע מנה, תבדוק את הסימן. גם אם אין לך סימן, אתה ודאי לא הסחת את דעתך מזה. כי אתה תלית את זה, כשאדם תולה דבר, הוא לא מסייח דעת מזה. ומילא זילשקואל אתה יכול לאכול את הבשר, הוא בשר כשר. והיינו תול הולוך, אבל אם הם תלו את זה עבורך, אז לא סימנת בזה סימן, וגם ייתכן שלא שמת לב כל הזמן, מה שחסדה איתך, אז זה בוסו שנסע על למעיניים ולא איתי שקול. אבל לא הייתה כאן שאלה האם מותר לו להוביל את זה הביתה, זה ודאי שמותר. השאלה הייתה האם הבשר מותר באכילה. אומרת המשנה אין משקין מאשקין ושוייחתינסא מידבוריוס. בהמות שנמצאות במדבר, עוד מעט נראה מה ההגדרה. הם הוקצק, הוא לא חשב עליהם, ערב יום טוב לשחוט אותם. ולכן אסור לו לשחוט אותם ביום טוב. מה הכוונה עם משקין, הגימורת טבעו. אבל משקין מאשקין ושוייחתינסא בייסיוס, כעליהם הוא חשב. אילו הם בייסיוס, אלונו אז בעיר. הם באים ללון כל יום בעיר. מידבוריוס, אלונז באפור, הם לנות באחו, איפה שהם רואים כל היום, שם נשארות ללון. שואלת הגימור לא מולי למי מר משכין ושויכתין. כביכול רק את הביתיות מותר להשקוט, את המדבריות אסור להשקוט. מה הקשר להשקוט? עונה הגימור אינו אינמי, באמת הנידון הוא האם מותר לשחוט או אסור לשחוט. אלו מאי, דרך אגב, רצו להשמיע לנו עצה טובה, מילסה גבורכי קומש מלון. כשאדם בא לשחוט את הבהמה שלו, דלישקי איניש בהם טויקונים, ישקעו אותה עם הרבה מים, ועוד הלישחוט משום סירכי דמישכי. זה שהוא משקות אותה הרבה מים, זה גורם שהאור ייפרד במהרה בבשר, הוא יוכל להפשיט אותה בקלות. תודה רבה אלה מדבור יויס ואלה הם בייסיס. מדבור יויס שהם מוקצים, אסור לשחוט אותם מיום טב, כל יויסיס בפסח ורויס באפור, הם גם לנות שם, ונכנוסס לבאות הביתה רק ברביעי ראשונו, בחודש חשוון, שהגשם הראשון, היורם מגיע, אז הן נכנסות. ואלה הם בייסיס, כל יויסס ורויס חוץ לתחום, ובויס ולונוס כל לילה בת רבי יוימו, אלו ואלו בייסס, אלו שחוזרות לחורף, הם גם עם בעתיות בייסיסים. אלוהי מדברי אשכול אלו שיועצס ורועז באפור, ונכנוסס ליישוב לאי במויסח האמור, ולאי במויסח שם, רק אותם אסור לשחוט ביום טב. בבקשה גימור, דהיינו, מה רואים כאן שרבי סובר, שבהמה שמדברית אסור לשחוט אותה ביום טב, ומאיסטלה לרבי מוקצה, הוא סובר כמו רבי יהודה, לא כמו רב שמן את רוב המוקצס לא סובר, והוא בואי מן הרפשי מהם ברבי מרבי, הוא שאל את אביו, פצעי לתמור או לרפשי מהם שאיננו סובר, מוקצה מהו? מה הכוונה פצעי לתמור אומר האשי תמרים, שזה כזה זן, שאין הם מתבשלות באילן לעולם, מה עושים? גודרים אותם אילן, קוצרים את התמרים האלו ועושים מהם חוטלות, הם כלי כפות תמרים כאלה קוישי שקלח שעושים מלולבים, וכונסים אותם לתוכן ומתבשלות, הן מתחממות שם מתבשלות. אבל גם כך, באופן לפני שהם התבשלו, הם גם ראויות לאכילה, יש אנשים שאוכלים את זה כך. הוא הכניס את זה לפצעילים. האם מותר לו להוציא שם משם ביום טוב ולאכול, או שזה מוקצה, לדעס רב שמען. הוא אמר לי, לרב שמען ודאי זה לא מוקצה, כי הרי אין מוקצה לרב שמען, אלו גרויגרויז וצימוקים בלבד. גרויגרויז וצימוקים, הוא לקח ענבים, הוא לקח תאנים, שהם ראויים לאכילה. והוא דחה אותם בידיים, דחיה ביודיים, הוא העלה אותם לגג לייבש אותם, ואז מה קורה? הן מסריחות ואינן ראויות לאכילה בכלל, אחר כך הן מתייבשות לגמרי. באופן זה רב שימא מודה שזה מוקצה ואסור לי לעלות לגג לקחת מזה, כי דחיה ביודיים והכנסת אותם למצב שהם לא יהיו ראויות בכלל. אבל כאן שהכנסתי אותם לפצעילים, הן עדיין ראויות לאכילה, זה שהן מתבשלות שם הן לא נכנסות לאיזשהו שלב שהן מסריחות או מה. ממילא אין כאן דחיה בידיים אז הן לא מוקצה. אז מה רואים? שרבי סובר כמו רב שמן, אז איך הוא אוסר לשחוט ביום את המדבריות? עונה הגיבורה בכמה דרכים, דרך ראשונה היבוי יסיימה. הננה מהבהמות המדבריות כגרוי גרוי זה צימוקים דומה, כיוון שהוא שילח אותם למדבר, אז הוא דחה אותם בידיים משחיטה, אז בזה רב שמן מודה שאסור לשחוט אותם ביום טוב. והיבוי יסיימה באמת לפי רב שמן מותר לשחוט מדבריות. אלא מאי, רבי לא סובר כרב שמן, רבי סובר כרב יהודה שסובר מוקצה. רק בנו שאל אותו מה הדין לפי רב שימא פציל את מורו, לדבורו דרב שמען כמו שלפי רב שמען זה מותר, אבל בלי לו לא עצמו רבי לא הסבירה לי. ואי בו יסיימה לדבריהם דרבונו קומה. הוא אומר לחכום אם כך רבי, רבי באמת, כמו שרואים שהוא עונה פציל את מורו סבור כמו רב שמען, ולפי רב שמען בהמות מדבריו מותר לשחוט אותם. הוא אומר לחכום אם אתם אומרים אי לן מדבוריו שאסור לשחוט אותם, כל שחוזרות רק בחורף, לדבריהם דרבונו קומה. לאו, כך אומר רבי לחכמים, לדידי אני עצמי סובר אין מוקצה ומדבריות מותר לשחוט אותם ביום טב אלו לדידכו שאתם סוברים שאסור לשחוט מדבריות ביום טב אוי דולמי אס איכא דיועצס ורויס בפסח ונכנוסס ברביעי ראשון לדבייס אי סיין. ואומרו לרבונו אלוהי מי דבור יויס אין. אדרון הלוך משיל עם פי רויס וסליקה מסכס ביצים.